שלה זאת שברחה מונחת שם ואף אחד כבר לא נוגע מזמן לפני כל הפרטים הפורנוגרם היה עוד משהו פשוט להתאגע שקר לך שאתמי הכל בסדר אין שום פטנטים העולם היא הפרגיל עזור לי ונעזור לי תהיו בחדר בשעת רחוק מבית רחוק את שוב לא רשת לך סמלת קלה ואני תפוע בחליפה Yeah.